זה זמן. זמן אמת. בשבילנו כעם. לא מזמן יצא לי לדבר עם ניצולת שואה. היא אמרה לי שאחרי שנחלצה מהנאצים, אבא שלה אמר לה, כשתקימו מדינה, אל תרשו שזה יקרה שוב. אל תרשו שזה יקרה שוב. מיליונים נרצחים, מיליונים מעונים. האולימפיאדה היא אירוע הספורט הגדול ביותר שקיים. מטרתה היא להראות את היכולות האדירות של הרוח האנושית. האם זה לא אבסורד שאולימפיאדה כזו תתקיים בסין הקומוניסטית שמפרה זכויות אדם באופן שיטתי, שמייצאת הפרות של זכויות אדם, שמייצאת רצח לדרפור, שמגנה על שלטון הדיקטטורי בבורמה? האמת הזו תוצג ותואר ב-150 ערים בעולם שוב ושוב ושוב, כדי להעלות את המודעות ולהראות שבני אדם מכל השכבות וכל הארצות לא מוכנים לתת יד לדבר כזה, לא מוכנים לתת יד למקום שמפרים בו ככה זכויות אדם, שרוצחים אנשים, שמענים ילדים, שאין שום יכולת להביא לתודעה עולמית את מה שקורה שם היום. Wake up, wake up! People of the world! Wake up, wake up!